كان كراش دمول بنادم خط يكير اتبال شلي بموت موت كرش موت نحن عبرنا דרך ועמרנו לו שלא טוב, הוא נוסעת לרמזור, בשבילו זה אדום היה, בשבילנו זה ירוק. ואנחנו אמרנו אסור זה, ואני הסתכלתי וראיתי שהוא משהו לא בסדר, ואני אמרתי לי, אולי אני אצלם אותו אחר כך לשלוח למשטרה, הוא משהו, יש לו משהו. וזה היה סיבה שהוא ארוך אותו. כן, אני רוצה להגיד שתודה רבה לכולם. להנהלה שלנו, ומחלקה שלי, ומחלקה איפה יורה עובד, וכל המקומות איפה הוא עבד, כולם אוהבים אותו. והוא עבד מכל הלב בשביל חולים, זה אני יודעת. אנחנו עושים עבודה בשביל בית חולים, בשביל חולים. עזרו כל הזמן, וגם אתמול, אני חושבת שאנחנו עזרו למישהו. שהוא נפטר, שמישהו ילדים חיים, לא יודעת, לא אפשר להגיד את זה. ממש תודה רבה לכולם.